אנחנו שוב פעם במשחק היריות הזה, וגם השגתי סקין חדש. רגע, תסתכלו, יש לי את הסקין הזה. אז אני אשים אותו. למה לא לשים אותו? אוקיי. וגם יש לי נשק חדש, דנדושי. רגע, איפה הנשקים? איך אני שכחתי איפה הנשקים? פה נראה לי. לא, פה לא משנה. טוב, בואו נתחיל משחק. בואו נראה, אימא'לה, למה זה? אוקיי, בואו נראה מאיפה אנחנו מתחילים. אני אקפוץ. יש פה מישהו? לא, אין פה. יש פה בטוח מישהו, נראה לי. אין פה אנשים כאילו? הנה. איך הוא הרג אותי? אוקיי. יאללה, הרגתי, אפשר לצאת. יש לי שיטה איך להרוג את כולם. ביי מפה. קיצר איפה שעשינו פעם קודמת. ככה רואים שאין פה אף אחד. ואפשר להתקדם. עכשיו פה זה הכי מסוכן. פה אנחנו יחדנו. אמא. וואו, אוקיי. אני מת פה הרבה חברים. השיטה שלי לא כל זה עובדת. הרגתי. אמא לא. אוקיי. רק לקחתי נשק. נו באמת. אוקיי. הנה הם מתחילים לפלוש לשטח שלהם. יפה. לא. אוקיי. הם מעצבנים אותי אלה ששם. לא. טוב, לפחות אני אקום ראשון. אוקיי. כסף, בני. ואת הסקין הזה מביא לי מזל רע. זה סקין טוב. אמרתי,
זה סקין טוב. גם נבחר בעולם הזה. לכולם החברים עושים לייב של כמה משחקים. אולי לייב. הסרטון הזה יהיה אולי לייב. לא, רגע. לא. יש לי שיטה. נכנס לפה. אמרתי, נכנס לפה. ועד מפה אתה רואה את כולו, בעצם לא את כולם. אם אתה בא מטוב, בטוח אתה הורג מישהו. משם מסתדר. פחדן. לא! אוקיי, נעשה את אותו השיטה. וופ. אוקיי, יש לי שם כבר מישהו. יאללה. יופי. אנחנו מתחילים להרוג פה הרבה. עכשיו שם. יופי. לא. אוקיי. גאוי. יופי. אין עוד כי אין עוד אנשים, אז אי אפשר להגיד עכשיו. נכנסתי למקום שלהם. רואים את זה? ניצחנו ואני מקום ראשון. אוקיי, יאללה. לא, פצצה טובה. יודעים מה, גם לי יש פצצה. או שזה רימון. זה רימון נכון. לא התכוונתי לזרוק עכשיו. לא באמת. הפצצות זה רק למקרה חירום. אל תלמדו מהם. הם עושים סתם. אוקיי. היום אנחנו בבורסטה. יש לנו כוכב, ויצא לנו נתיר שזה לא טוב. מה שאני משחק, אין לי מזל. כן, קיבלתי גם סקין אחד, אז תראו את היפוף. מה אתם מעדיפים? את הקולט הזהב הזה, או את הקולט הזה? אני מעדיף את הזהב, הזהב יותר יפה, כזה חתיכה יותר.
אוקיי. דן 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 דן, נפתח. צריך לפתוח, חברים. תמיד לפתוח. אין לי. עוזב אותו. נאג'י. ותקשיבו, אני ועוד שני חברים שלי נפתח ערוץ ואני אהיה הצלם שם והעורך, אז תשימו לנו סאב ולייק. נסמין אותו, את חבר שלי. האם הוא יאשר? הוא אישר. אני מקווה שהוא רק לא יצלק אותי. זה תמיד קורה לי בעניינים שאני בוחר דמויות ואז משלקים אותי. ניקח את פרל. היי. הלו. לא בא לי נוקאוט 5/5. תשימו רדי. שימו רדי. יופי, שמו רדי. שלבים מתחילים סיבוב. זה המבא הובא עליי גם אני טוב בזה. אני מקווה שאני טוב בזה. כי פעם הייתי פסיכי בזה. אני מקווה שאני עדיין פסיכי בזה. וגם אני מקווה. קפיש, הרגתי אותו. זה היה סבב קל, כזה קליל. אימא'לה, כולם עליי. בזבזתי סתם אולטי. אוקיי. קולטי, בוא הנה, לא עושה לך כלום. זה קצת תכאב. היה. שזה רק אני. זה רק אני ולקולט. אמא. הוא נראה קטן ואני נראה ענק. כאילו כן, בגלל שאני עם הזה. בואו. עכשיו עשינו קוד 5/5. כוכב אדיר. אוי, זה לא טוב. בשבילי זה לא טוב. כי אני יפה, שיחקת טוב, גם אתה שיחקת טוב. ידעתי שאני עדיין טוב בעמוד הזה, וידעתי שאני עדיין טוב עם הדמות הזאת. אוי לא, מורטיס אני מפחד. גם מאתגר אני מפחד. דווקא יש פה דמויות טובות. חוץ מנני. למרות שאני מפחד. או לא, אתגר פליז, לא. הוא הרג אותי. אבל אז אני ארוג אותו. אני אחזיר לו נקמה. אחזיר לו נקמה. נו, תהרוג אותו.
יאללה, תן לו צ'פחה לראש. אוי לא, הוא מרביץ לו לטוסיק. לטוסיק הוא מרביץ לו. הם עושים סיבובים, לא הבנתי. פעם אחת בוני לשם, מיג לשם. כן, יאללה. שכחתי שיש לו את הקטן. אבל ניצחנו. מה נעשה את פטריק אוכל פופקורן. אמא. פיקוס. איתי לא חכה רגע. לאן אתה הולך? אמא לא. טוב, מי שזה לא היה, איך קוראים לו? לא משנה. רק מורטיס ומג נשארו. ונני. דווקא הדמויות הכי טובות שיצאו פה. ביתי גם הייתי כרטוב. קיצר כולם טובים. אבל מורטיס אמרה, אימא'לה. אוקיי, להירגע. זה רק אני וספייק. אוקיי. אני לעשות את זה בואי. בום. אוי לא באמת. טוב, נקווה לטוב שהוא לא ימות. נו כבר. הרוג אותו. תהרוג אותו. יש, ניצחנו. עוד כוכב, כמה כוכב, אדיר. לא יצא לי. מוכנים, קדימה. תקשיב איתי, אני צריך כל הזמן להחליף דמות. כאילו לא כל הזמן, אבל כל הזמן. או את זה. זה נראה לי טוב. מה נוקאוט אנחנו? מתכוון נוקאוט כזה. לא, יש לי מתנה. לא, זה לא טוב. הייתי יכול לפתוח אותה. אני אומר אם אני אהיה פה, זה ייתן לי מזל. אוקיי, ידעתי. מה זה, איפה כולם? הנה פייפר. אמא, שכחתי שלבי אין חיים. אין הרבה חיים. לא. אוי לא. גודי. נחכה. יאללה, תהרוג אותו. יש. כי הפעם אני לא מפסידים בי קול. איך שהיא אומרת? היא אומרת בי קול. תקלו, אני עושה לה ביבוי. נו, שנייה, אל תעשו אותי. אוי, לא, פספסתי את המכה. אוי, מכה כוון, ניצחנו. כי אני אשחק עם סופיה. כן, וואי, זה ארוך. זה ארוך. סקין? הללויה. בואו נפתח את המתנה. אני אקח אותה ונעשה מוכנים.
So happy. Heute geht mich vielleicht noch Imua. Okay. Dogo dum bam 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 bam. Dogo dum bam bam bam. Ja. אם הייתי שם את כל את המכני הזה, אני הייתי הורג אותך. אבל עכשיו אני לא הורג אותך. אוקיי, אנחנו עכשיו בסקואד בסטר, אם אני אומרת את זה נכון. כי כל השנים אני לא אמרתי את זה נכון. הנה נקרא סקואיה. נתחיל בזה. כן. כמה זמן לבחור? יופי. אוי, חמודים אנחנו. ונלך ו... אימא'לה, למה הגעת מהר? אימא'לה! אוקיי, הבנו שאתם טובים חברים. יאוי, בום, בום. היי לה שוב פעם דבורה. יופי. מי יצא לי? תרנגולת. אוי לא. דיינמייק. יאללה, הרוג אותה, הרוג. לא, יש פה מלא אנשים. מתקפת אנשים, חברים, מתקפת אנשים. ברחתי משם. אבל עדיין יש פה חייזרים. מהיום קוראים להם חייזרים. דמות שאני לא יודע איך קוראים לה. אוי, נו, סתם בזבזתי את הירייה הזאת. אימא'לה, מה זה היה? אני בסכנה. מה, מתחיל הזון? כן מתחיל הזון. רגע, אני רק אקח פה את הירמים, אקח את הדמות הזאת, וקיבלנו את שלי, יאללה. הלכנו. היינו פה. למה זה הייתי? דיינמייק. את מי קיבלנו פה? את מי שלא קוראים לו. אמא. אוקיי, לא פה. הרגע זה חוסם את זה יופי. ניצחתי. מקום רביעי. אוקיי. דן ואגדי, יצא לי אגדי. האם זה דמות? אוקיי. אגדי שוב פעם.
יאללה, נעשה סיבוב. ואיזה עולם יצא לי. אוקיי, פלנטון, זה נראה כמו פלנטון. אוקיי, על התיבה הראשונה. מי יצא לי? התיבה. מה זה? פה יש את המקום של התיבות. זה פלנטון. שלום פלנטון. אוקיי. פלנטונים, מלא פלנטונים. לא, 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 לא. הכל לאט. חברים, ילו, פופ. תיבה. כן, זה מתחיל. לא תיבה. לא תיבה. מי מלא? איפה הם באו? שתי תיבות, שלושה תיבות, אימא'לה, כמה אתם? מה זה, חוגגים פה בר מצווה. אוי, אימא'לה. באיזה מקום אני? מקום 4 שוב. יאללה, הופ, נפלתי. יש לנו תיבה נראה לי. האם יתן לנו שוב פעם הקדידה? לא, לא יתן לנו הקדידה. אוקיי, היום אנחנו במיינקראפט. אוקיי, צריך לישון עכשיו. חושך. נישון קצת. ופוף, אוי זה תם בבוקר ומרגיש לי וואם. כי היום אנחנו בונים וילה. רק אני מקווה שהווילה תצא לי טוב, כי אני יודע שהיא לא תצא. עם המתקפת זומבים. ידעתי שהיא מתישהו מתקפת זומבים. ידעתי את זה ועוד איך.
אוקיי, רק נהרוג אותו. אתה לא מבין עם מי אתה מסוכסך. נו. יאללה. נו, כמה זומבים עכשיו? עכשיו זה עובד. כן, ייקח לנו כמה סרטונים עד שנסיים לבנות את הדבר הזה. כי אני מכין וילה עצומה לבדי. כן, לבדי. אני לבד. למרות שאם מישהו היה עוזר לי, זה היה מאוד נחמד. כן, נראה לי ייקח לי אלפי שנים עד שאני אסיים לבנות את הדבר הזה. אלפי שנים. יואו, למה הקריפר הזה כאן? נבנה. כמה נשאר לי? וואו, אני אפילו לא חצי. אוקיי, התחלתי קצת לעשות את זה. אנחנו לא מסיימים את כל הרצפה. נשאר לנו עוד הרבה. שנים. ובום, סיימנו ונמשיך את הבית בחלק הבא.